נעים מאוד, לי קוראים רעות קוזק, אני מנהלת את תחום ההנגשה והשילוב במגדל דוד, מוזיאון ירושלים. תודה שבאתם לאירוע הפתיחה שלנו, אנחנו מאוד מעריכים ושמחים לשתף ולתת לכם באמת הצצה מאחורי הקלעים למה שאנחנו עושים כאן במוזיאון. אז היום אנחנו נדבר על הנגישות במצודה, פותחים את המוזיאון לכולם. כשהתחלנו את תהליך השדרוג, היה לנו ברור, המוזיאון הזה הולך להיות פתוח לכל המבקרים. ובאמת, אני יכולה להגיד בגאווה, הצלחנו לעשות את זה. ולאט לאט אנחנו באמת מוסיפים עוד דברים, אתם תוכלו גם לראות את זה במהלך ההרצאה. אנחנו נמצאים באתר ארכיאולוגי, במצודה ארכיאולוגית, היסטורית. אנחנו יכולים לראות אותה כאן בתמונה, שהיא ממש שוכנת בתווך בין העיר העתיקה לעיר החדשה, במיקום אסטרטגי. כל שליט שהגיע לכאן, הטביע את חותמו באתר שאנחנו נמצאים בו, במצודה. והמוזיאון שוכן באתר הארכיאולוגי הזה. כל חדר שאתם רואים הוא חדר שהיה חלק מחדרי המשמר. וכשבנו את המצודה, ואנחנו יודעים שיש לנו כאן גם שרידים מתקופת בית ראשון ובית שני והלאה לכל הרצף ההיסטורי, הם לא חשבו על נגישות. הם חשבו על דבר אחד, למנוע מאנשים להיכנס לכאן. אין שום סיבה שאנשים הצליחו להיכנס ולפרוץ את המצודה. ולמעשה אנחנו, עם החידוש של המוזיאון, עשינו את התהליך ההפוך. לפתוח את המצודה הזו. לפני 3 שנים אנחנו יצאנו לפרויקט חסר תקדים. שדרוג, שימור, נגישות ושיפוץ המצודה. החלפה של כל הגלריות שיש לנו והמוצגים עצמם. בעלות של 50 מיליון דולר. סגרנו את החדרים למשך 3 שנים. ופשוט הרמנו כאן את הכל ושיפצנו את כל מה שיש לנו. וזו הייתה ההזדמנות שלנו להפוך את האתר הזה לנגיש. אני יכולה להגיד לכם שהיום מבחינת חוק העתיקות גובר על חוק הנגישות. יש חובה לשמר אתרים היסטוריים וארכיאולוגיים במדינת ישראל. ולכן אנחנו קיבלנו פטור. פטור מהנגשה של המצודה. כל מה שאנחנו נדבר עליו עכשיו מבחינה פיזית, לא היינו חייבים לעשות. אבל היה לנו ברור שאין סיכוי שזה לא יקרה, וזכינו בצוות מדהים של רשות העתיקות ומהנדסים ואדריכלים ומשמרים ועוד כל כך הרבה אנשים יצירתיים שבזכותם הפרויקט הזה יצא לפועל והפכנו את האתר הזה לאתר מונגש. ואיך זה בא לידי ביטוי? אנחנו הרחבנו את המעברים, הם היו בגרסה הקודמת הרבה יותר צרים, בנינו שיפועים, התקנו מעלון כדי להנגיש חדר נוסף שהיה צריך להגיע אליו ממש עם מספר מדרגות. בנינו שיפועים גם בחדרים עצמם. ולמעשה היום כל 10 חדרי התצוגה מונגשים לאנשים שמתניידים בכיסאות גלגלים. כל החוויה שלנו, האנשים יכולים ליהנות ממנה ללא יוצא מן הכלל. אבל לא רק זה, החדר שאנחנו נמצאים בו באמת הוא דוגמה קלאסית להנגשה שאנחנו עשינו. כשאנחנו היינו מגיעים בפעם בגרסה הקודמת למוזיאון, היינו צריכים לרדת כמטר כדי להיכנס ולראות את התצוגה. והחדר הזה לא היה מונגש לכיסאות גלגלים, החדר ממש שאנחנו נמצאים בו, וכדי להפוך אותו למונגש, אנחנו בעצם הגבנו את מפלס הרצפה. ואיך זה נעשה? אנחנו לקחנו פלסטיקים מיוחדים כמובן, לא סתם פלסטיקים ארעיים, ו... יצקנו עליהם את רצפת הבטון שאנחנו ממש רואים כאן. למעשה אנחנו יצרנו רצפת צפה שהפכה את החדר הזה למונגש ושהרצפה תהיה במפלס אחיד עם דלת הכניסה. לא פגענו בריצוף המקורי של החדר הזה. אנחנו שמרנו בכל אחד מהחדרים שעשינו בו את ההגבהה הזו, שהרצפה המקורית לא תינזק. וזה באמת אחד הדברים שהנחו אותנו כאן במצודה הזו, בשימור ובפרויקט הזה שאנחנו עשינו. לפגוע, שאנחנו לא נפגע בארכיאולוגיה, ואם חלילה תהיה פגיעה, שהיא באמת תהיה מינימלית. אנחנו הקמנו שתי מעליות חדשות, שזה מקור לגאווה מבחינתנו והישג עצום מבחינת ההנגשה של האתר. כי למעשה אנחנו עכשיו מנגישים כאן מפלסים שלא היו מונגשים לפני כן. אנחנו יכולים לראות את המעלית הזו, שהיא למעשה מעלית שנמצאת בצד המערבי של המצודה. אנחנו שילבנו כאן מתכת וזכוכית. למה? כדי שזה ישתלב עם הנראות של האתר, והזכוכית אנחנו יכולים ממש לראות את ההשתקפות של החומה.
המעלית הזאת, המעלית נמצאת ממש בצד המערבי, כלומר בצד השני של מהחדר שאנחנו נמצאים בו. אנחנו, כשאנחנו נצא אני אוכל להראות לך את זה. נכון, מה שפעם היה היציאה, ועכשיו זה יהיה הכניסה החדשה של המוזיאון, ואנחנו ממש יכולים לראות איך זה משתלב עם הנראות של האתר. המעלית הזו מנגישה לנו למעשה את המפלס שאנחנו נמצאים בו, במקום שמבקר יצטרך לעשות את דרך חתחתים, עכשיו העלייה לחדרים תהיה הרבה יותר פשוטה ומונגשת. המעלית השנייה שאנחנו הקמנו, המעלית שנמצאת ממש כאן בחדר הסמוך, הייתה הרבה יותר מאתגרת להפקה. למה? היינו צריכים לפרוץ את התקרה, לפרוץ את הכימרון העתיק מימי הביניים, שזה לא תהליך כזה פשוט. אנחנו הרגע דיברנו כאן על כל הנושא של חוק שימור האתרים, ובשיתוף פעולה עם רשות העתיקות ועם המהנדסים והמשמרים, הצלחנו להוציא לפועל את המעלית הייחודית הזאת, שמנגישה בפעם הראשונה בהיסטוריה את המפלס הביניים של המוזיאון. היה לנו חלום למעלית שלישית, מעלית שלישית שתוביל אותנו לתצפית. התצפית כרגע לא מונגשת לאנשים שמתניידים בכיסאות גלגלים, בגלל שהמעלית הזו פוגעת בנראות של העיר העתיקה, ולכן כרגע התצפית לא מונגשת, אבל מצאנו פתרון. אנחנו עוד רגע נראה לכם את ה... אני עוד רגע אראה לכם את הפתרון שמצאנו. אז... כן. אפשר לשאול. את יכולה קצת להרחיב על הפתיחה של התקרה, כי בסך הכל את כן מציינת שזה פתיחה. נכון. תקרה מימי הביניים, אז, איך נתנו אישור? אז שאלו כאן על, על הפתיחה של התקרה, וזה הסרט שנמצא כאן מאחורי, אנחנו גם נראה את התהליך. היה לי חשוב שאנחנו גם נראה את האנשים שעומדים מאחורי זה, ויותם כהן סגי הוא האדריכל שבעצם היה אמון על הפרויקט הזה. והוא כאן יציג בפנינו את התהליך ואת הפרויקט הזה, וגם איך זה קצת נראה מאחורי הקלעים. אחד הפתרון האדריכלי, יש לנו מעלית אחת שנמצאת בצד המערבי של המצודה. המעלית הזאת הייתה קצת יותר פשוטה למיקום, כי מלכתחילה היה ברור שהמיקום המוצנע שלה לא מפר את הסילואטה הקיימת של הקירות, ובעצם מרוב המקומות במצודה היא לא נצפית, והיא מעלית שהיא חיצונית לכל דבר, ללא התערבות במבנה העתיק. האתגר הגדול של פרויקט ההנדשה היה המעלית המזרחית. המעלית המזרחית נמצאת, בגלל המבנה הקיים של חדרים במצודה, נמצאת במקום שמאוד מאוד נצפה מכל רוחבי המצודה, בעיקר מהחצר הפנימית ומכל המעברים החיצוניים. ועלתה שאלה באמת כיצד ניתן למקם אותה בדרך שתמזער את הפגיעה במופע ההיסטורי והחשוב של המצודה. לצורך מיקום המעלית בחלק פנימי, בחלק פנימי בתוך המצודה, אנחנו צריכים לבצע פירוק של כימרון עתיק. עכשיו, פירוק של כימרון עתיק זה משהו שלא עושים אותו כל יום, ובאמת צוות גדול ישב וחשב בעצם הדילמה הגדולה של המדשה של אתרים עתיקים, האם לקדש את האבנים, או האם לקדש את הצורך שלנו באמת, בתקופה שאנחנו נמצאים, להנגיש כמה שיותר מקומות לכמה שיותר קהל. לבסוף, אמנם, הרבה מאוד מחשבה, תת לימוד דעים שהפתרון הנכון הוא כן למקם את המעלית. תהליך הפירוק של הכימרון לא בוצע עם הריסה ועם... מכונות גדולות, כמו שעושים בניינים היום בהתחדשות של מבנים. בעצם הייתה פה תהליך אחורי של בניית הכימרון, ממש הקמה של פיגום, מקומה מעץ, בשיטות עתיקות, פירוק של המילואים בחלק העליון, והסרה העדינה של אבן-אבן, כמובן לאחר שכל אבן מוספרה, מתועדה בסריקות לייזר, כך שאם מתישהו בעתיד הוחלט להקים מחדש את הכימרון, כל החלקים נמצאים, יש הוראות הפעלה, ואפשר כמובן לחבר אותו מחדש. והתוצאה באמת, במרחב הכולל של המצודה, המופע של אותו פיר מעלית, מאוד נחבא ולא מפר את אותו מופע חשוב היסטורי של חצר המצודה, וכמובן מאפשר בפעם הראשונה כל האנשים להגיע, כל המפלסים העליונים בצד המזרחי, וזה ממש חלום שהתגשם. לגמרי חלום שהתגשם, כי באמת זה משהו שהוא יצא מן הכלל.
והוא נדיר, וזה לא קורה הרבה. ובאמת, בגלל שהיה לנו כאן את מיטב המוחות, הצלחנו לגרום ולבנות את הדבר הזה. אנחנו דיברנו על זה שהתצפית לא מונגשת, אבל יחד עם זה אנחנו אמרנו שאין סיכוי שמבקר שלנו יגיע למוזיאון ואנחנו נאמר לו, אתה לא יכול בגלל שזה לא מונגש. חשבנו על דרכים איך אנחנו יכולים לעשות את זה, ובאמת באנו עם שתי אפשרויות. אחד, מבקר שמתנייד על כיסא גלגלים, אנשים מבוגרים, אמהות עם ילדים על עגלות שלא רוצות לעלות לתצפית, כולם יכולים לקבל את המשקפי VR. לפני שלושה שבועות הגיעה לכאן חברה משוויץ שלמעשה הרימה חצובה לגובה של 14 מטר, עשתה צילומים 360 של כל התצפית, ולתוך זה אנחנו הזנו בעצם את המידע של האתרים. כלומר, היום שמבקר שמגיע יכול ליהנות ממשקפי ה-VR, או מי שפחות אוהב את המשקפי ה-VR ומעדיף שיהיה לו אצלו בטלפון האישי שלו את התצפית, אנחנו מאפשרים להם בכניסה לסרוק קוד מסוים, ואז הם יכולים בעצם לחוות את התצפית שלנו. הם רואים את התצפית על כל אחת מהנקודות, אנחנו יכולים לראות שיש לנו את השם של האתר, אבל יחד עם זה, אם הם רוצים לקרוא מידע נוסף על מה שיש, הם יכולים ללחוץ על הנקודה של ה-I ונפתח להם המידע על האתר שהם הצביעו. התוכנה הזו עדיין בעבודה, אנחנו כן מוציאים את זה כבר לאנשים, אבל השלב הבא זה שאנחנו נוסיף לכל האתרים שאנחנו רואים כאן, שאולי זה אפילו משהו שיהיה יותר ממה שמבקר מקבל אם הוא עולה לתצפית עם המדריכים עצמם, וזה מדהים, כי הוא יכול ליהנות מכל החוויה של התצפית. אנחנו יכולים לראות שהוא יכול להסתובב ולראות את כל מה שיש לנו להציע. אנחנו עשינו גם צילומים של זה בלילה, כי לפעמים יש סיורים שהם בערב, אז אנחנו יכולים באמת לשחק עם היום ועם הלילה, וכך הם באמת מקבלים את התמונה המלאה של ההנגשה. כל הנגשה שאנחנו עושים כאן במוזיאון זה בשלוש שפות, אנגלית, עברית וערבית. וככה זה גם עם הקישור שלנו, עם צילומי 360, כי המוזיאון צריך להיות באמת פתוח לכולם. החיזיון הלילי. החיזיון הלילי שלנו זה באמת אחד המוצרים הכי פופולריים שלנו במוזיאון. אנחנו רואים שכל פעם שיש לנו את המופע מגיעים למעלה מ-400 משתתפים לכל אחד מהחיזיונות, שזה המון. וחשבנו איך אנחנו יכולים להפוך את החיזיון הזה למונגש. החיזיון למעשה זה הקרנה על כל קירות המצודה. אנחנו רואים את ההשתלשלות של ירושלים, ויש לנו גם חיזיון נוסף שעוסק בדוד המלך. ואמרנו, אין סיכוי שהמוצר הזה, הכי פופולרי של המוזיאון, לא יהיה מונגש. הנגשנו אותו לעברים. בשיתוף פעולה עם הספרייה המרכזית לעברים, הם עשו תיאור קולי שמתאר את מהלך החיזיון. כל סצנה וסצנה מתוארת. המבקרים שמגיעים אלינו מקבלים אוזניות אלחוטיות מאוד קלות לתפעול, ולמעשה יכולים לבחור כרגע עברית ואנגלית, ובהמשך יהיה לנו גם בערבית, את המופע שהם רוצים לשמוע. וככה הם שומעים את כל מהלך החיזיון, והם מרגישים לחלוטין שהם רואים את הכל. שזה באמת משהו שהוא יוצא מן הכלל. החיזיון גם מונגש לכבדי שמיעה באמצעות אפליקציה של בטיר. אפשר גם לקבל מאיתנו את המכשירים. בטיר מנגישים למעשה את השמע לכבדי שמיעה, שהם יכולים לסנכרן את עוצמת השמע בהתאם ללקות השמיעה שלהם, לקות השמיעה האישית של כל אחד, והם יכולים לעשות את ההתאמות לאוזן ימין ואוזן שמאל. אבל אנחנו רוצים גם לפתוח את החיזיון לאנשים עם מוגבלויות בלתי נראות, לילדים, בוגרים עם אוטיזם. אנחנו מבצעים כרגע בכל חודש, ביום רביעי, בשבוע הראשון של כל חודש, חיזיון בנחת. לא נגענו בחיזיון, החיזיון זה אותו חיזיון ככלל החיזיונות שיש להם. הדבר היחיד שעשינו זה התאמות נגישות. אנחנו הרחבנו את המעגל שאנחנו בעצם מציעים לאנשים עם מוגבלויות, כדי שהם יהיה להם מעטפת כוללת ושהם ירגישו בנוח להגיע. אנחנו מאפשרים מקומות ישיבה שאנחנו שומרים להם מראש. חדר שקט במידה והם רוצים ללכת לבסט את עצמם. אוזניות מפחיתות שמע, אוזניות של התיאור הקולי אנחנו מביאים להם. ולפני שהמופע מתחיל אנחנו משמיעים קובץ קול בעברית, אנגלית וערבית, שבמופע משתתפים אנשים עם צרכים מיוחדים.
זה דבר מדהים, ומגיעים אלינו אנשים, ואנחנו מקיימים את זה כבר שנה, מדי חודש, ואנחנו לאט לאט מתחילים לקבל גם יותר הזמנות של קבוצות שבאופן יזום רוצות להגיע, ושאנחנו ניצור להם את החיזיון הזה בנחת, וזה פשוט מדהים, כי המוצר הכי פופולרי של המוזיאון באמת עכשיו מונגש לכולם. סיורים מונגשים, אנחנו דיברנו על סיורים לכיסאות גלגלים, כמובן כל הגלריות שלנו נגישות עם המעליות, אנחנו מקבלים בברכה כלבי נחייה וכלבי שירות למוזיאון, אנחנו מקיימים כאן סיורים גם לעיוורים, אנחנו מתכננים גם סיורים לחרשים עיוורים, אבל יחד עם זה אנחנו גם יוצרים כאן מדריך קולי עם תיאור קולי לעיוורים, שעיוורים שמגיעים למוזיאון פשוט יקבלו את המדריך הקולי שלנו עם תיאור של כל המוצגים שיש לנו בחדר. יחד עם זה, ממחקר שעשיתי, אנחנו הבנו שבארץ אין כרגע מענה במוזיאונים לחרשים, ואין להם, המדריך הקולי בעצם לא רלוונטי עבורם, ולכן אנחנו יוצרים מדריך ויזואלי בשפת הסימנים הישראלית והבינלאומית, מסונכרן גם עם קטעי הווידאו שמופיעים לנו בכל חדרי התצוגה, כדי שהם ייהנו מהחוויה הכוללת. יש לנו מדריכים חרשים כאן במוזיאון, מדריכים שהם חלק מצוות המדריכים של מגדל דוד, והם מעבירים הדרכות לילדים, ואנחנו מרחיבים את זה גם לנוער ולבוגרים, גם חבר'ה שמגיעים מחול. המדריכים האלה יודעים את שפת הסימנים הישראלית והבינלאומית, באמת במטרה שזה יהיה לכולם. הויזואלי, המדריך הויזואלי שאנחנו עושים, כן, זה יהיה אישי במכשירים הניידים, לאנשים שלא יהיו מכשירים הניידים חכמים, הם יקבלו מאיתנו את המכשירים. בזכות כל הפרויקטים שאנחנו תיארנו כאן, ובאמת שיש עוד הרבה מאוד גם על הכוונת, אנחנו זכינו במקום ראשון בפרס נגישות ישראל השנה בשנת 2022, שזה באמת היה מרגש, ובנוסף אנחנו זכינו בתחרות בינלאומית בווינה, מטעם האום וקרן אסל, ההנגשה פורצת הדרך שאנחנו עשינו כאן, שלמעשה אפשר ללמוד על זה גם באתרים אחרים, ומבחינתנו, זה מקור לגאווה, כי אנחנו עשינו כאן משהו שהוא באמת בלתי יאמן. הפכנו מצודה ארכיאולוגית והיסטורית למונגשת, וזה משהו שהוא לא מובן מאליו בכלל, אבל יחד עם זה נתנו את המעטפת הכוללת לכלל המבקרים שבאמת הם ירגישו בנוח להגיע לכאן. ומבחינתנו, עכשיו אנחנו גאים בהנגשה שאנחנו עשינו, כי הוספנו לכאן נדבך ארכיאולוגי נוסף. אנחנו דיברנו על השכבות הארכיאולוגיות שיש לנו כאן, מתקופת בית ראשון ושני וכן הלאה. אבל יחד עם זה אנחנו הוספנו לכאן את הנדבך של ההנגשה, את המעליות ואת הנגישות, והפכנו את האתר הזה באמת מונגש לכולם. אז תודה רבה לכולכם שבאתם. תודה, תודה רבה.